ברוכים הבאים ליקב קסטל שבהרי יהודה, יקב משפחתי בבעלות משפחת בן זקן. אלי בן זקן, הבעלים והיינן, נטע את הכרם הראשון למרגלות ביתו שבמושב רמת רזיאל ב-1988 במטרה לייצר יין איכותי מהאדמה הנפלאה של הרי יהודה. היום, לאחר יותר מ-20 שנות בציר, ילדיו אילנה, איתן ואריאל שותפים לעשייה של 3 מהיינות הטובים בישראל. קסטל גרנד וין, פטי קסטל וסי בלנק דו קסטל. כל הכרמים נמצאים בקרבת היקב, בטרואר העתיק של הרי יהודה, בגובה ממוצע של 750 מטר מעל פני הים. כאן גידל שבט יהודה את כפניו המשובחות והכין את היין ששימש בבית המקדש. משפחת בן זקן גאה להיות מחדשת המסורת הארוכה של עשיית היין בהרי יהודה. היקב מקפיד על שימוש בענבי איכות הנבצרים בכרמים באופן ידני וזוכים לטיפול מסור מקבלתם ביקב ועד לבקבוק. קסטל גרנד וין, יין הדגל של יקב קסטל. בלנד המכיל קברנה סוביניון, מרלו ופטי ורדו. היין גדל כשנתיים בחביות עץ אלון צרפתי מובחרות. היינות מוכנים לשתייה כבר בצעירותם, אך עישון של מספר שנים בתנאים מתאימים יתרום להתפתחותם ויטיב עמם.